אדם צריך הלוואה, מי לא צריך? מגיע למישהו, אני מוכן להלוות לך, אבל תן לי ריבית על זה. הוא רוצה ריבית. התורה אמרה, אל תיקח מאיתו נשך ותרבית. נשך זה נושך, כמו נחש. וראית מלוקיך, וחי אחיך עמך. על ידי הנתינת צדקה בלי ריבית, מה אתה אומרת? וחי אחיך עמך, מה פירוש? בדרך כלל, המלווה את הכסף, הוא רוצה שהזמן יעבור מהר, כל חודש, מהר שיגמר כבר, יגמר כבר, לקבל כסף. הלווה מחכה בראש העולם עוד קצת, שהזמן ילך ככה לאט לאט. אז המלווה, יש לו זמן אחר, הלווה הרגשה אחרת. אתה רוצה, תחיו ביחד שתיכם, בלי הבדל של זמנים. תן לו בגמח, תן לו בהלווה, ואז, וחי אחיך עמך.